עכשיו שלום לכולם. תודה רבה שהגעתם להשתתף בהזכרה של אביה שיראל. אני אדבר בעמידה ברשותכם. השיעור יהיה בעזרת השם בנושא של חודש אלול, תשובה דרך הפרשת שבוע, אבל הפרשה הקודמת, אנחנו עדיין ביום שני, אז יש לי את הזכות לבחור אם אני רוצה מהפרשה הקודמת או מהפרשה הבאה. אז לקחתי כמה רעיונות מהפרשה הקודמת שילוו אותנו במהלך של התשובה בחודש אלול. קודם כל, עצם העובדה שאנחנו יודעים מתי חל ראש השנה, יום שבו הקדוש ברוך הוא דן את כל באי העולם, זה לא דבר שהוא קל. עצם זה שאנחנו כעם ישראל יודעים בדיוק מתי יוכל, זה חסד שאין כדוגמתו שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. למה חסד? כתוב בישעיה, דרשו השם בהימצאו, קראוהו בהיותו קרוב. תדרוש את השם שהוא נמצא, תקרא לו כשהוא קרוב אליך. מתי הזמן הזה שהקדוש ברוך הוא נמצא? מתי הזמן הזה שהוא קרוב אלינו? אומר רש"י, קודם גזר דין בעוד שהוא אומר לכם דרשון. כלומר, אם יש גזר דין מסוים, אז הקדוש ברוך הוא לפני שהגזר דין מגיע, לפני התאריך, הוא בעצם מתקרב אלינו ומבקש, תבקשו ממני רחמים, אני עכשיו נמצא קרוב. אז בפרספקטיבה של שנה, אם יום הדין זה בראש השנה, אז כל חודש אלול זה תקופה של רחמים עצומים שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו בהם. וכל יהודי באשר הוא, אם קצת ישים לב ללב, מה שנקרא, הוא ירגיש שבחודש אלול יש משהו שזורם לו יותר בקטע הרוחני, יותר רוצה לעשות דברים ככה טובים יותר, לקבל על עצמו קבלות. ובאמת על זה ממשילים את הפסוק, השם הושיע המלך יעננו ביום קורנו. הפסוק הזה לכאורה לא מובן. השם הושיע זה בהווה, השם הושיע. המלך יעננו ביום קורנו זה בעתיד. מסביר הרב שר שלום מבלז, אומר שכשהוא היה ילד קטן, אבא שלו לא היה לו כסף לזכור לו מלמד. אז הוא אמר לו, אני אלמד אותך בבית. ובאמת התחיל ללמד אותו. ומה קורה שהילד קצת עושה שטויות, לפחות בתקופה שלו, אז היום זה לא ככה, אבל בתקופה שלו הילד קצת עושה שטויות, לא רוצה ללמוד, אבא נותן איזה פליק קטן. ואז שהרב שר שלום מבלז אמר לאבא שלו, אבא כואב. אז אמר לו אבא שלו, עכשיו אני לא אבא, עכשיו אני מלמד. ורק בלילה שהיה מגיע הביתה, הוא היה אבא חם, באוהב, ומלטף, וככה יום אחרי יום. היה נותן לו מכות בלימוד, אבא כואב, עכשיו אני לא אבא, עכשיו אני מלמד. ובלילה בא בתור אבא. אז באחד הלילות, הרב שר שלום מבלז אמר לאבא שלו, אבא תגיד, מה אתה עכשיו? אמר לו, עכשיו אני אבא. אתה יכול בבקשה לדבר עם המלמד שלא ירביץ? כלומר, בזמן שאני אבא, אני יכול לשמוע כל מה שאתה רוצה, וכן, אני מדבר עם המלמד. זה מה שאנחנו אומרים. השם הושיע, מתי? בחודש אלול.
לדוד השם מורי וישרי. כל חודש אלול אנחנו אומרים, הקרבה של הקדוש ברוך הוא אלינו בחודש אלול נותנת לנו את הפריבילגיה לבקש ממנו השם הושיע, שמה? שהמלך יעננו ביום קורנו, בעתיד בראש השנה תעשה טובה תרחם. כלומר בחודש אלול אנחנו רוצים לעורר רחמים על הקדוש ברוך הוא, שכשהוא יעמוד על כיסא דין וידון את כל העולם כמלך העולם, אז שמה תזכור אותנו ואל תרביץ. בשיעור הזה אני רוצה לפתוח את הנושא של איך אנחנו מעוררים אצל הקדוש ברוך הוא את מידת הרחמים. איך מעוררים? אז לפני כן, ככה כפתיח, ניתן פסוק שהוא לא מובן במבט ראשון לפחות. כתוב בספר דברים גם, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והקללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. לא מובן לי. מה, צריך לצוות אותי לבחור בחיים? יש לי עכשיו צלחת של רעל וצלחת של אוכל. לא יעלה על הדעת שמישהו יגיד לי, שמע, אני מצווה עליך, תאכל את האוכל. זה ברור, לא? אף אחד לא יאכל רעל. מי ירצה את המוות ואת הרעל? למה התורה מדגישה ואומרת, ובחרת בחיים? לאדם יש שני סוגי נפשות, לפי בעל התניא, כן? יש נפש אלוקית ויש נפש בהמית. הנפש הבהמית היא הנפש החומרית, היא הנפש שמורידה אותנו למאוויים, לכל הרצונות מה שנקרא הכי שפלים שיש לנו. הנפש האלוקית תפקידה להעלות אותנו מעלה, כלומר לעשות דברים של קודש, של רוח, וכל החיים האדם נמצא באופן מתמיד במלחמה בין הצד הרוחני שלו לצד הגשמי שלו. הצד הגשמי מושך למטה, זה הטבע, מושך למטה, והצד הרוחני רוצה לעשות רצון השם. אתן לכם איזה דוגמה. נגיד עכשיו, אם אני בא ואומר לאדם, רגע לפני כן, התורה אומרת, ובחרת בחיים. מה הכוונה ובחרת בחיים? תדע לך, אומרת התורה, אני נותנת לך עכשיו קנה מידה. מה נקרא בחירה? אתה יודע מה נקרא בחירה? מה שנקרא בחירה זה מה שאתה תעשה נגד הטבע שלך. מה שאתה תעשה איפה שקשה לך, איפה שאתה לא זורם לבד, איפה שאתה מחליט כאילו די, נכון, אני רוצה את זה, נוח לי, קל לי, זה הנפש הבהמית, אני בוחר ללכת נגד. הבחירה נכונה רק אם אתה הולך נגד התוואים שלך. זה נקרא בחירה על פי התורה. מה נקרא אם אני הולך עם הטבע שלי? זה נקרא זרימה. זה נקרא שאתה לא רוצה להתמודד. בחרת לא להתמודד, לא בחרת, אתה פשוט רוצה לא להתמודד, אתה רוצה לזרום עם הטבע שלך. תן דוגמה, אני עכשיו שואל אדם, תגיד לי מה אתה מתכנן לעשות מחר בבוקר? האם אתה בוחר לקום לתפילת שחרית, או שאתה בוחר להמשיך לישון? אם הוא יגיד לי אני בוחר להמשיך לישון, הוא לא הבין את המושג בחירה. אתה לא בוחר, אתה פשוט לא רוצה להתמודד, כי אתה גם ככה שקוע בתוך השינה. מתי תבחר? שתחליט אני קם להתפלל. זה בחירה שהיא נגד הטבע שלך, זה מה שהתורה קוראת לזה בחירה. על פי זה אני רוצה להציע לפניכם פירוש של המלבי על מצוות חליצה משוב פרשת כי תצא. בפרשת כי תצא מסופר על מצוות חליצה. בקצרה מה זה אומר? זה אומר שאם אדם מת ואין לו בנים, אשתו נופלת לייבום לפני האח של זה שנפטר. אוקיי? עכשיו, הייבום למעשה צריך להיות כמו המשך דרכו של האח שנפטר. הבן שיוולד מהייבום הזה יקרא על שם האח המת. מה יקרה אם האח הזה לא רוצה לייבם את אשת אחיו? אז התורה אומרת, האישה צריכה לחלוץ את הנעל שלו ולירוק בפניו, לא הכוונה בפנים ממש, אלא לפניו. לירוק בפניו זה מחזה שהוא לא נעים, אבל שואל המלבים, מה העניין של הנעל פה? מה הקשר הסירוב של הבעל לייבם את אשת אחיו
לנעל. אומר המלבים, פירוש מדהים, הוא אומר ככה, מה ההבדל בין חיה לבהמה? מה אתם אומרים? מה ההבדל בין חיה, סליחה, מה ההבדל בין בעלי חיים לבין האדם? מה ההבדל? מה? כן, אבל מה ההבדל? מה ההבדל המהותי? אוקיי, אבל איך אנחנו יכולים לשים לב להבדל המהותי כאן? כלומר, אני לא מבדיל בין נשמה לנפש. איך אפשר לראות פה בעולם הזה את הדברים האלה? אז אומר המלבים בדרך של שלילה. אם נאמר שזה כוח הדיבור, הכוונה חיתוך האותיות, אומר המלבים זה לא הבדל מהותי, כי יש גם תוכים שיכולים לחזור על אותו משפט שאתה אומר בצורה יפה. אז יש גם חיות שיודעות לעשות חיתוך אותיות. אם נגיד שזה בינה, גם זה לא תשובה כל כך נכונה. למה? כי, כי, כי יש חיות שיש להן בינה, כמו שאנחנו מברכים בברכות השחר, הנותן לשכבי בינה, שכבי זה תרנגול. אבל הוא טיפש ביחס לאדם. נכון, אין לו את החוכמה כמו שלנו, אבל יש לו את המושג בינה. אז אי אפשר להגיד שזה הבדל מהותי. אומר המלבים, כמו שאחת אמרה כאן, נראה לי שרונה, אומר המלבים, ההבדל בין בעלי חיים לבין אדם זה כוח הבחירה. הכוונה ללכת נגד הטבע. אם אתה הולך נגד הטבע שלך, אתה בן אדם. מכאן מובן העניין של החליצה. הגמרא אומרת שכל מי שיש לו נעליים ברגליו הוא בן אדם. מה זה החידוש הזה? אף פעם לא ראיתי חיה עם נעליים. כל מי שיש לו נעליים ברגליו בן אדם. למה? כי הנעליים מסמנות הבדלה בין הדבר החומרי, בין הארץ, לבין הנשמה, לבין האדם. אז בעצם בנעליים אנחנו מרמזים שאנחנו מעל הבהמה. לנו יש את הכוח לשבור את המידות שלנו. גם אם בא לי, אני לא עושה כי בא לי. אני בן אדם, יש לי את היכולת ללכת נגד רצוני. לכן אני שם נעליים, וסתם נעליים בדברי חז"ל ובתורה זה נעלי אור. אור של בהמה. כלומר שאתה מתעלה על הבהמה ויודע לנעול את היצרים שלך. יודע לעצור אותם. אם נשים לב לסירוב של האח לייבם את אשת אחיו, בתורה זה כתוב שהוא לא אמר לא רציתי לקחתה, אלא לא חפצתי לקחתה. מה ההבדל בין רוצה לחפץ? באופן פשוט, רוצה, רצון, זה יוצא מהנפש האלוקית. זה רצון שהוא עליון, רוחני יותר, ראיה, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. חפץ, זה יוצא מהנפש הבהמית. ראיה, שחפץ זה משהו חומרי, כתוב אצל שכם בן חמור, כתוב שכם, כן בדיוק, יחפץ בבת יעקב. עכשיו למה הוא חפץ בה? בשביל משהו רוחני, הוא גוי, הוא ערל, לא שייך אצלו משהו רוחני. אז חפץ יוצא מהבהמיות. אותו דבר אצל אחשוורוש, אלא אם כן חפץ בה מלך ונקרא בשם. למה הוא חפץ? לדבר איתה דברי מוסר? ברור שבשביל הנפש הבהמית. אתה רואה שהשורש חפץ זה קטע של מה שזורם לי באופן הבהמי של המושג. וכשהאח אומר לא חפצתי לקחתה, הוא למעשה אומר לדיינים לפני כולם, שמעו לא בא לי, לא בא לי. מה זה לא בא לי? יש רצון, תכפה את הלא בא לי שלך מה אתה בהמה? אז מה אם לא בא לך? יש מצווה. אתה הולך אחרי הטבע שלך, אחרי מה בא לך, מה נוח לך, אז אתה לא צריך נעל, כי אתה בעצם כמו הבהמות. זה העניין של עכשיו תראו, בראש השנה, מה הקשר לחודש אלול? רואות הזה, מה הקשר לחודש אלול? בראש השנה אנחנו תוקעים בשופר. מה זכה השופר שנתקע בו ביום המיוחל הזה? יש כאלה גם מראש חודש אלול, כן? 30 יום ועוד אחר כך עד ראש השנה. מה זכה השופר הזה שנתקע בו? והוא מהפך את מידת הדין
למידת הרחמים. עד כדי כך, בסך הכל חתיכת קרן. התשובה היא, לפי המהלך שהבאנו, תראה, השופר, לפני שהוא נהיה שופר, מה הוא היה? הוא היה בראש של הבהמה, מחובר לבהמה, הוא היה מנגח, הוא היה מזיק, הוא היה מועד לפורענות. אתה יודע מה המעלה שלו? שהוא ניתק את עצמו מהבהמה. בן אדם שמנתק את עצמו מהנפש הבהמית שלו, אפילו בקצת, מחליט אני עכשיו, אוקיי, אם הייתי כועס על כך וכך וכך, אשתדל לכעוס פחות, אם כל מיני, כן? יש כל אדם לפי הדרגה שלו. בקטע הזה צריך פשוט מה שנקרא להתקדש, כל אדם מהמקום שלו. עכשיו יבוא אדם ויגיד לי, תשמע, אבל אני כבר בפנים, בתוך כל העולם החומרי, מה אני כבר יכול לעשות בשביל להפוך מידת הדין למידת הרחמים? כמה כבר לפרוש מהחומר אני יכול בשביל להפוך מידת הדין למידת הרחמים? אז על זה אני רוצה לספר סיפור שיסביר לנו את הנושא הזה. היה פעם איזה מטוס שהיה צריך לנחות נחיתת אונס. במטוס הזה היה מניין חרדי. זה היה מטוס של חברה לא ישראלית, והוא חיפש מקום לנחות, מצא באיזה אי מסוים נידח שיש להם גם שם מנחת, אז באמת הצליחו לנחות מה שנקרא בדקה ה-90. יוצאים לשם, זמן תפילה. רצו למצוא מקום לא בין הגויים, כולם לא נראים שם גויים, רצו למצוא מקום כזה שקט. אז פנו לאחד הגויים שהם ראו שם, אמרו לו, תגיד, איפה יש מקום שקט להתפלל? אנחנו יהודים, באנו להתפלל. הוא התעלף במקום. העירו אותו, אומרים לו, מה קרה? סתירות, מה עם זה? מה קרה? אמרו להם, תקשיבו, אתם לא מאמינים, אתם חושבים שאני גוי, אבל אני יהודי. אני היהודי היחיד באי. ואתמול חלמתי את אבא, ככה הוא אומר, שבא אליי בחלום ואומר לי, בני, מחר היורצייט שלי, אני צריך את הקדיש שלך. אמרתי לו, אבא, איפה קדיש? אני כבר הרבה זמן לא שומר תורה ומצוות, אני כבר חי כמו גוי. אמר לו, אבא, אני צריך את הקדיש שלך. ואז הבן ניסה עוד פעם, אמר לו, אבא, אבל איפה יהודים? אני היהודי היחיד פה. אמר לו, אבא בחלום, אם אני משיג לך מניין יהודים, אתה אומר קדיש? אמרתי לו, כן, ובאתם היום. תראו, לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה הרבה סיבובים בשביל שיהיה משהו אחד קטן. אבל לענייננו מה לומדים מזה? לומדים מזה שגם כל אחד מאיתנו, במקום שהוא נמצא, עם כל הקשיים שלו, הקדוש ברוך הוא צריך את הקדיש שלך, את ההתקדשות שלך, הקטנה שלך. אל תגיד אני לא, מה זה אני לא? גם אם אתה בקצה העולם, יהודי יחיד, גם שם הקדוש ברוך הוא צריך את הקדיש שלך. ואם תגיד את הכן, יכול לנחות לך אפילו מניין של יהודים מהשם. רק תגיד את הכן, הקדוש ברוך הוא יפתח. נושא נוסף שרציתי לדבר, זה העניין של, דרך אגב גם, יש איזה משפט חזק שהגאון מווילנה אומר על שבירת המידות, שהעיקר חיותו ועבודתו של האדם בעולם, זה לשבר מידותיו. ואם אין, למה לא חי? כלומר, אם הוא לא משבר מידותיו, אומר הגאון מווילנה, אז למה הוא חי? אתה בן אדם, אתה צריך לשבר מידותיך בהתאם להוראות היצר. עניין נוסף קשור למושג הזה של הכרת הטוב. טוב, אני כבר די כאילו מגלה לכם את הסוף, אבל כתוב בפרשה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל השם עד עולם. עמוני ומואבי אנחנו לא מקבלים אותם. כמה זמן לא מקבלים אותם? כל העולם. עמוני ומואבי לא דורכים ביהדות. לעומת זאת, שתי פסוקים אחרי כתוב, שמצרי ואדומי, כן? עד 3 דורות לא מקבלים אותם, מ3 דורות והלאה יכולים להתגייר. אני שואל, למה זה ככה? מצרי לכאורה עשה לי הרבה יותר בעיות מהאדומי. אנחנו היינו עבדים אצלו. מה התורה מנמקת אצל
עמון ומואב, למה הם לא יכולים לבוא בקהל? אומרת התורה, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך בצאתכם ממצרים. לא יצאו עם כיבוד. עמון ומואב לא יצאו עם כיבוד, באת ממצרים, הם לא באו, אמרו לך, תפאדל, כיבוד. בגלל זה אנחנו לא מקבלים אותם לדורי דורות. ומצרים, שהשתעבדו בנו, שרדו בנו, זה סבבה, 3 דורות ואחר כך שיכנסו. מה זה, איפה הפרופורציות בין האנשים? היסוד שעומד מאחורי זה, זה שהחובה הבסיסית של כל יהודי, זה להכיר טובה למי שעשה טובה. בין בן אדם, קל וחומר השם. יהודי מלשון הודאה. כשאתה מכיר טובה, יש לך מקום ביהדות. וזה בדיוק ההבדל בין סוגי העונשים. תראו, מצרים לא חייבים לנו כלום. בתכלס, לא חייבים לנו שום דבר. אנחנו התארחנו אצלה 210 שנים, 86 שנה מתוך ה-210 קיבלת איסורים. אבל כל השאר, הם היו אכסניה בשבילך. אתה צריך להודות להם, אומרת התורה. אבל אצל עמון ומואב, הסיפור קצת אחר. מאיפה הם יצאו עמון ומואב? מילות, מה היה לו? בן אח של אברהם אבינו. ואברהם אבינו, כן? הציל אותו. אז אתם חייבים לנו טובה. איך כפרתם בטובה ואפילו לא נתתם לנו לחם ומים? מינימלי. זה אומר שאין אצלכם את מידת הכרת הטוב בכלל, אז אתם לא שייכים ליהדות. בן אדם שלא יודע להכיר טובה, פה אני רוצה להגיד משהו ככה במאמר מוסגר, מה שנקרא, יש הרבה אנשים שמודים, איך אומרים, לכתובת הגבוהה, אבל שוכחים להודות לפועלים השחורים, מה שנקרא, כן? מודה לקדוש ברוך הוא שהביא לו כך וכך על ידי מישהו, אבל למישהו הוא לא מודה. זה לא דרך התורה. דרך התורה להודות גם לבן אדם וגם לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא הכי קל להודות, כי אני לא רואה אותו פיזית, אני לא כל כך מרגיש לא נעים לידו להודות לו, אז אני מודה לו. אבל לבן אדם, לבוא ולהגיד תודה, זה קצת יותר מחייב. זה קצת יותר שובר מידות. תורה אומרת, ההודעה יש לה מקום נאמבר 1 ביהדות. מי שאין לו את זה לא שייך. בתפילות של ראש השנה, אנחנו אומרים, פתח לנו שערי אהבה, שערי אחווה, שערי בינה. יש כל מיני שערים. אם אנחנו נספור את כל השערים בסידור, מי שקצת משעמם לו בתפילה ורוצה להעביר את הזמן וסופר את השערים, אז יראה שכתוב 50 שערים. עכשיו, אם תכפיל בשתיים, כי כתוב שערי, כן, שערי, אז מיעוט שערי זה 2, מכאן שיש 100 שערים. 100 שערי ברכה. מה עושים בשביל להתברך בכל 100 שערים האלה? אומר דוד המלך, בואו שעריו בתודה. תתרגל להודות גם על הדברים הטובים שאתה מקבל, וגם על הדברים הפחות טובים. וזה לוקח אותנו למהלך הבא. יש פסוק בתהילים, אשרי העם יודע את תורה, השם באור פניך יעלה. מה זה אשרי העם יודע את תורה? תורה, כן, בשופר, כן, בשופר. מה, וכי רק אנחנו יודעים תורה? מה, והגויים לא יודעים תורה? יש גויים שיודעים להריע יותר טוב מהחזנים. אז למה דוד המלך אומר אשרי העם יודע את תורה? מה? רק אנחנו העם יודע את תורה? אז כדי להסביר את זה אני רוצה להגיד משל. מדרש על חג סוכות, כן? זה מובא בתנחומה, זה מובא בפרשת שופטים, אבל זה בעניין של חג סוכות. אומר המדרש שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא נוטל ספר תורה בחיקו, ואומר כל מי שעסק בתורה יבוא ויטול שכרו. באים כל הגויים, כי כשמחלקים פרסים אז כולם באים, לא משנה זכאי, לא זכאי, מנסים להשיג, באים כל הגויים ורוצים לקבל שכר. אמר להם קדוש ברוך הוא, אבל אתם לא קיימתם את המצוות.
אמרו לו, אתה לא נתת לנו מראש, תן לנו אחת ותראה שהכל יהיה בסדר. לא, הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה? בסדר. נותן להם סוכה, מצוות סוכה. אומר המדרש מיד, כל אחד הולך בונה סוכה בראש גגו, כן? בונה סוכה בראש גגו. הקדוש ברוך הוא מוציא להם חמה מן ארתיקה, עושה חמסין רציני באותו יום, והגויים מבעטים בסוכה ויוצאים. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, הנה אתם רואים, אפילו מצווה קלה אתם לא יכולים לעשות, ויושב בשמיים. ככה מסתיים המדרש. עכשיו, מה הבעיה של המדרש מהגויים שהם יוצאים מהסוכה? גם יהודי שחם לו בסוכה, לא יושב בסוכה, יוצא מהסוכה. יפה, הוא היה בעיה. לא אמרתי לו את זה. הבעיה הייתה... הוא היה המלך, כל הכבוד. יש הבדל תאומי בין יהודי שלא מצליח לקיים מצווה, לבין גוי שלא מצליח לקיים מצווה. יהודי שלא מצליח לקיים מצווה יוצא בתחושה של באסה, בתחושה של הייתי רוצה, אני רוצה את הקרבה לשם, אבל נו, לא הצליח לי. גוי, אם לא הולך לו, אם קצת קשה לו, הוא בועט. למה? כי הגוי לא עובד את השם, הוא עובד את עצמו. אם האלוהים, וזה גם האלוהים שלהם, כן, החול, כן, גם החול, גם כל העבודה זרה שלהם. אם האלוהים שלהם עונה להם לתפילות, הם עובדים אותו, שיגיד תודה, מה שנקרא. אם לא, הוא לא שווה. זה הראש של הגוי. לעומת זאת היהודי עובד את השם גם אם קשה וגם אם לא. וזה לוקח אותנו לפסוק שאמרתי לפני רגע, אשרי העם יודעי תרועה. מה זה תרועה? תרועה בשופר זה תקיעה של שברים, כן? זה כאילו שבר, כן? שברים. ומה זה ידיעה בתורה? ידיעה זה חיבור. אומר דוד המלך, אשרי העם שיודעים להתחבר אל השם גם במצבים של תרועה. הם יודעי תרועה, גם כשקשה להם הם לא עוזבים את השם. זה נחלת עם ישראל בלבד. לאורך כל ההיסטוריה רואים את זה. עם ישראל הולך באש ובמים ביחד עם השם. וזה מה שמהפך גם מידת הדין למידת הרחמים. נגיד עוד רעיון, לצד כל ההתעלות שלנו, לעבודת השם, צריך לזכור שאנחנו גם אמורים לדאוג לאחרים. כמה שאנחנו יכולים, כל אחד כמה שהוא יכול. מסופר על איזה אדם עשיר אחד, לא יודע אם הסיפור היה או לא היה, אבל כרעיון נכון וטוב לקחת אותו. מסופר על אדם עשיר אחד שהיה לו יום הולדת, וכדרכם של העשירים הוא רצה לעשות איזה משהו גדול כזה, טררם. היו לו שני בנים, אחד נשוי, השני לא נשוי, וזה שנשוי היה מבוסס, כאילו היה לו עסק, היה לו איך להתפרנס, והוא הרווק עבד במכרה פחם, עבד במכרה פחם. אז אותו אדם עשיר שלח הזמנות לילד המבוסס, כי הוא יודע שהוא יודע לקרוא, וזה שעובד במכרה פחם לא יודע לקרוא, אז חבל לשלוח לו. שלח לזה שעובד, שמבוסס, שולח לו מכתב, בני, ועוד כך וכך ימים, יש לי יום הולדת. אני מבקש שתבואו אתה ואחיך והמשפחה שלך ואחיך, כן? תבואו ליום הולדת שלי. ותבואו הכי מדוגמים שאפשר, תיכנסו באופן הכי מדהים שאתם יכולים, ואל תדאג, כל ההוצאות, מה? כל ההוצאות שאתה מוציא לכבוד אבא משלם. זה הסוג של... עכשיו הוא קרא את זה שמח, קרא את זה עוד פעם,
בא לאשתו, אומר לה, תקשיבי, יש פה מכתב, אבא שלח מכתב, אמר שנבוא, נקרא מה שאנחנו רוצים, בגדים, זה חופשי, וכל ההוצאות הוא משלם. איך הם שמחו, שמחה גדולה, אחרי הריקודים בבית, החליטו יאללה, בעגלה ובזמן קריב. יצאו לקניות, הלכו לקנות בגדים, תכשיטים, לילדים, פפיונים, כן, כל מיני דברים. לקראת האירוע, העשיר חושב, אומר, אבל זה לא העניין שאנחנו נבוא עם הרכב שלנו. בואי נבוא עם מסוק. מסוק זה עושה רושם, זה משהו, מה אכפת לי, אבא משלם, הוא עשיר. באמת שכרו מסוק מהרגע להרגע עם טייס, וכולם נכנסים לבפנים שמחים, המסוק בא להמריא ללכת לכיוון היום הולדת. בדרך נזכר האח המבוסס שהוא שכח את אחיו השני במכרה. אז הוא אמר לטייס, תעשה טובה, תסתובב עכשיו. מה תסתובב? עוד מעט כבר האירוע, אנחנו נחליף, לא מעניין אותי, תסתובב עכשיו. מהר, לאן? למכרה הפחם. מה יש לך לחפש במכרה הפחם? אל תשאל שאלות, תסתובב. טוב, הנחית את המסוק במכרה הפחם. אותו אח אומר, תגידו, איפה משה, איפה משה? סתם כאילו קוראים לו משה. הוא בפנים, למטה עובד, מה אתה צריך? תקראו לו מהר, תקראו לו מהר. כולם שם בהלם מהמסוק, הציפור פלדה הזה שיורד באמצע. קוראים למשה, משה יוצא עם הפנס ככה, כולו מפויח. מה קורה, מה? בוא, תעלה למסוק, אל תשאל שאלות. אני מסוק, אל תשאל שאלות. ככה, דחף אותו במסוק והמריאו. מגיעים למקום האירוע, רואים את המסוק מרחוק, אמרו, מעניין איזה אורח זה שהגיע. גם העשיר לא ידע, לא היה פלאפונים, לא היה... בקיצור, נוחת המסוק, יוצא קודם כל הבן המבוסס, מה זה עם חליפה, מבוסם, יוצא ממש ככה מרשים. לא אומרים, מי זה? ואז העשיר מסתכל, אומר, זה הבן שלי. כולם, יפה, יפה. מיד אחריו יוצאת אשתו, מנורת זהב כולה, עם תכשיטים, וזה, מסנוורת אנשים. ומי זו? זו הכלה שלי. כל הכבוד. ואז יוצאים כל השערה של הילדים, כמו במזון המפואר, זה ככה עם הפפיונים הולכים, ומי אלה? אלה הנכדים שלי. יפה. ואז הוא שומע, ומי זה? סתובב, אומר להם, זה גם הבן שלי. תביאו לו משהו שישים ארצי. טוב, מפה לשם, הביאו לו איזה חליפה, והיום הולדת חלפה. בסוף היום הולדת, מגיע הבן המבוסס לאבא שלו, אומר לו, אבא, נהניתי חבל על הזמן. באמת, תודה רבה לך, היה אחלה יום הולדת זה. אני הולך, אתה יודע, מחר אני צריך להחזיר את המסוק. הוא אומר לו, כן, אני יודע, שיהיה לך דרך צלחה. הבן אומר לו, אבא, מחר אני כבר לא אהיה פה, אתה יודע, אנחנו לא נתראה. הוא אומר לו, כן, אני יודע, שיהיה לך דרך צלחה. אמר לו, לא, אבא, אתה צריך להביא לי משהו? לא. מה, אבא, אתה אמרת שכל מה שאני אקנה אתה תשלם. אמר לו, אבא, אני אמרתי כזה דבר? לא אמרתי כזה דבר. פה הבן כבר איבד את הסבלנות, למזלו המכתב עוד היה בכיס, ככה תעודת ביטוח, הוציא את המכתב לאבא, אומר לו, תסתכל, שחור על גבי לבן. לא משנה שבגלל המכרה זה לא היה כל כך לבן, סתם. שחור על גבי לבן. תסתכל האבא קורא, אומר, נו, כמו שאמרתי לך, לא אמרתי כזה דבר, דרך צלחה. הנה, מה כתבתי? תקרא טוב מה כתבתי. אני כתבתי, כל ההוצאות שאתה מוציא לכבוד אבא משלם. תגיד לי, על מי חשבת שהבאת המסוק? עליך אבא. על מי חשבת שהבאת את כל הבגדים האלה, כל היוקרה הזאת? עליי? אם חשבת עליי, למה הבאת את אחיך ככה? אתה יודע איזו עוגמת נפש נגרמה לי? לא עניין אותך הכבוד שלי, כי אם היה מעניין אותך הכבוד שלי, היית דואג גם לאחיך. זה הסיפור. עכשיו איך אנחנו יכולים לקחת את זה לעבודת השם?
כל אדם אחרי 120 עומד לפני מי שברא אותו, ופורס לפניו את המרכולת. ריבונו של עולם, עשיתי מצוות, למדתי תורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יפה, אשריך, כל הכבוד. תגיד לי, על מי חשבת שעשית את המצוות האלה? אז אומר לו האדם, עליך, ריבונו של עולם, הכל עליך, ודאי, מלך הכבוד. אם חשבת עליי, אז למה האחים שלך למטה, שעדיין לא יודעים מי אני, למה לא ניסית קצת לחזק את מי שיש בכוחך לחזק אותו? לא חשבת על הכבוד שלי. כבודי מתחלל בהרבה מקומות פה באותו עולם שפל, שאם רק היו פותחים בשיחה עם אנשים מסוימים, רק מראים להם, לא באופן מטיף, אפילו את הצד הטוב שביהדות, אבל לא, יש את העניין של אני את נפשי הצלתי. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אם חשוב לך הכבוד שלי, אתה תנסה לחזק את מי שאתה יכול, איך שאתה יכול. אם אתה לא יכול בדיבור, תחזק בעניין אחר. יש ברוך השם היום הרבה וואטסאפים והרבה אפשרויות להעביר תכנים תורניים רק בקליקים. לעשות קבוצות, כל מיני דברים כאלה. אז כל אדם כיד הדמיון הטובה עליו, לנסות לא רק לחשוב על ההתעלות הרוחנית של עצמו, אלא גם איך אני קצת מרים את השכן, איך אני קצת יוצא מהאגוצנטריות, מהנפש האישית שלי ודואג רק לעצמי, ומסתכל גם על השני. עוד כמה זמן יש לנו? אני לא... מה, כן? מתי מתחילים? מי שצריך כרית, אני אגיד סתם. עוד רעיון אז, אני אגיד. יש תמיד את הקטע הזה בשיעור, שאתה חושב שאולי אתה לא תספיק. אז אתה כותב עוד רעיון ועוד רעיון ועוד רעיון ועוד רעיון, אתה אומר, איפה שיגמר הזמן אני חותך. סיימתי הכל, סתם, אבל אני אגיד עכשיו עוד רעיון מסוים. תראו, חודש אלול, זה עכשיו האמת שזה לא מהדפים, חודש אלול זה חודש שהשם שלו לקוח מהארמית. ביאור המילה אלול זה מלשון ויעללו נהיית הרעה, כלומר חיפוש. חודש אלול המטרה שלו זה חיפוש. מה חיפוש? מה אני צריך לחפש? חיפוש אני מחפש בפסח אפיקומן. מה החיפוש באלול? החיפוש של הרמזים שהקדוש ברוך הוא זורק לנו. התחלנו את השיעור ואמרנו שהקדוש ברוך הוא בחודש אלול מרעיף עלינו את מלוא הרחמים. יש את השיר המלך בשדה, כן? המלך בשדה, שרים אותו על חודש אלול, זה מנטרה של שתי מילים, המלך בשדה. אבל אם אתה מסתכל על זה, אתה מבין שכאילו באמת אותו מלך שכל השנה נמצא למעלה, עכשיו הוא לידך בשדה. עכשיו הוא לידך. והוא מחכה שתדבר אליו. הוא מחכה שתבקש ממנו רחמים. אז החודש הזה, בגלל שהוא מוקף רחמים, הקדוש ברוך הוא זורק הרבה רמזים. כן, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, כן, דופק. ואנחנו צריכים לזהות את הרמזים האלה. אני אתן לכם כמה דוגמאות לזיהוי רמזים כאלה אצל גדולים, אבל לפני כן, למה בכלל הקדוש ברוך הוא מדבר איתי ברמזים? אתה רוצה משהו, תגיד, מפורש. לא יודע, אתה עושה כאילו איזה משהו כזה, שכל לילה שמישהו הולך לישון, יחלום חלום, יוכל לסבול את החלום, יקבל איזשהו כיוון מסוים, דרך מסוימת, יקום בבוקר, יאללה, יזרום על זה. למה אתה צריך להגיד לי ברמזים? יש פתגם שלקוח מהגמרא, די לחכימה ברמיז. מה ההמשך? ולשתיה בקורמזה. כלומר, חכם, ספיק לו רמז, אבל שוטה צריך אבן. צריך אבן, הוא לא מבין. עד שהוא לא מרגיש בו, הוא לא מבין. אבל אדם חכם, מספיק לו רמז. הקדוש ברוך הוא מחזיק אותנו לחכמים. כמה שלפעמים
היצר הרע רוצה מה שנקרא לנקות את כל התחושה של האחריות, אז הוא אומר, אני לא חכם, עזוב, אני לא מבין רמזים. לא, בא הקדוש ברוך הוא אומר, אתה חכם. אני אומר לך שאתה חכם. יש לך את היכולת להבין רמזים, זה פסוק מפורש. כי עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. אז אנחנו באים, הולכים שני צעדים אחורה, אומרים לשמה, זה גדול עלינו. והקדוש ברוך הוא אומר, לא, אני אדבר איתכם ברמזים, כי אתם יכולים להבין. אם אתם רוצים, אתם תבינו. אם אתם מחפשים אותי, אתם תבינו. בפרשת ראה, כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, ברכה וקללה. נכון? למה הפסוק מתחיל ביחיד מסיים ברבים? ראה אנוכי נותן לפניכם. תגיד ראה אנוכי נותן לפניך, או ראו אנוכי נותן לפניכם. מה זה ראה אנוכי נותן לפניכם? אומרת התורה, תראה, כשהקדוש ברוך הוא עושה משהו בעולם, הוא עושה מעשה אחד. קורה משהו אחד בעולם. אתה פותח חדשות, בדרך כלל כל התמונות שרצות הן אותן תמונות. ואפילו בין הערוצים לפעמים אפילו מעבירים את אותן תמונות. יש מקרה אחד. רק מה, איך אתה רוצה לפרש אותו? זה אתה תשמע הרבה פירושים. יש מי שיגיד זה יד המקרה, יש מי שיגיד זה ראש הממשלה, יש מי שיגיד זה כל הערבים, והקדוש ברוך הוא מחפש את זה שיגיד שזה הוא. את זה שיגיד שזה הוא. כלומר, זה הרמזים שהקדוש ברוך הוא נותן. כמו שהגמרא אומרת שאין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. שנאמר, אמרתי אך תראי אותי תקחי מוסר. אומר רש"י, פורענות זה שלילי, רש"י גם היה גדול בדקדוק. פורענות זה שלילי. בשביל זה מסמל כיוון חיובי. כן? כשאני אומר למישהו אני עושה את זה בשבילך, אז זה לטובתך. אם אני אומר בגלל, זה שלילי. אז לכאורה בפורענות היה צריך להיות כתוב, אין הקדוש ברוך הוא מביא פורענות לעולם, אלא בגלל ישראל. מה זה בשביל? אומר רש"י, ליראם כדי שיחזרו בתשובה. זה המטרה. כלומר שתראה שם רחוק תראה, ותבין מה אני יכול, ותתחזק מזה. זה הרמזים שהקדוש ברוך הוא שולח. כמו הקורונה, אני זוכר שהיה את הקורונה, אז התחילה בסין. אז איך אומרים, דיברנו גבוהה. אמרנו, זה הם, בגלל שהם אכלו מאכלות אסורות, וכל הזה, בום, מגיע אלינו. למה? לא הבנת את הרמז. לא הבנת את הרמז. אז יש עוד משנה שאומרת שהילל, משנה מתחילה באופן קצת שונה. אף הוא ראה גולגולת צפה על פני המים, אמר לה, אל דעטף עטפוך וסוף מעטפייך יטפוך. כלומר, על שהטבעת יטביעו אותך, וסוף אלה שהטביעו אותך שיטביעו גם הם. למה המשנה מתחילה במילה אף? אף זה מילת חיבור. אי אפשר להתחיל במילה אף בהתחלה. יש פירוש שאומר שבאמת תראה, כולם ראו את הגולגולת. כולם. זה היה מפורסם שאותו אדם טבע. גם הלל ראה את הגולגולת. אף הלל. אבל אתה יודע מה ההבדל? שהלל זכר שיש דין ויש דיין. הוא לקח את המעשה הזה ואמר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לי בזה? שיש דין ויש דיין. ואז גם היה ברור לו שמן הסתם גם הוא היה חייב. ואם לא בגלגול הזה, אז בגלגול הקודם. זהו? סתם. יהי רצון שנזכה לזהות את הרמזים שהקדוש ברוך הוא שולח לנו, ומתוך זה להתחזק בכל דרך השם, בעזרת השם, שיהיה לנו גאולה בקרוב ופסק דין לטובה בעזרת השם.